בוקר טוב לכולם, יום שישי, השישי לנובמבר, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, הים קצת ירד מאתמול ומהגלים שהיה לנו ב-6 בבוקר כשנכנסתי לגלוש. יש כרגע גלים בגובה סביבות ה-60, חצי 60 בהתקפות, אבל לא באות הרבה התקפות כאלה, אז זה יותר לכיוון החצי. ים לא הכי מושלם, הצורה של הגל לא 100%, אבל אפשר לגלוש, אפשר ליהנות. שימו לב שיש הרבה זיהום בהמון חופים. בתל אביב הוציאו אזהרה שאסור להיכנס למים. אני יודע שיש זיהומים גם בעוד חופים, בעוד ערים, אז קחו את זה בחשבון. המים כבר התחילו טיפה להתקרר וגם קריר בחוץ, אפשר להיכנס עם חליפה קצרה, או למי שממש רגיש עם חליפה ארוכה. הגלים האלה צפויים להימשך לאורך כל היום, בעיקר עד שעות הצהריים. אולי בשעות הערב הים ירד טיפה, אבל עדיין יהיה לנו גלים של סביבות החצי לאורך כל היום. בימים אלה הערוץ חוגג שנתיים של פעילות, שנתיים של צילומים בחופים ודיווחי גלישה, וגם מתקרבים ל-10,000 עוקבים. אז אני מזמין את כולם להירשם וללחוץ על כפתור הפעמון כדי שתוכלו לקבל את כל העדכונים בזמן אמת. מחר, יום שבת, עדיין צפויים לנו גלים באזור ה-30-40, אולי 40 פלוס. נראה שהים ממשיך להסתדר, מחר יהיה ים מסודר, עם גלים לאורך כל היום. יותר בשעות הבוקר, והוא יורד במהלך היום, כשבערב כבר נהיה עם גלים של 30. ושבוע הבא, ראשון עד חמישי, לא צפויים לנו גלים כרגע. ים שהוא כמעט פלטה לגמרי. זהו חברים, שיהיה לכולם שבת שלום.